אז שם היו חדרי טיפולים, ופה זה הבידוד הפנימי, והחיצוני. זה בשביל השקט. תגידי, זה לא פרויקט של תמי ונומי? תמי ונומי חמודות, אבל בלי דחיפה קלה, הם לא היו מגיעות לשום מקום, אתה מבין? בתור יושבת ראש, אני צריכה להעצים. וואו, דניאל, אני ממש... אין לי מה להגיד. פשוט... יפה. היי, דניאל. הלו, יואו. Did everything okay? Turn with your commander? וחייל בודד, יש לו קצת בעיות. יבנה. Yeah, everything's okay. Thank you very much. You've been great help. Oh, you don't need to thank me. This is my, duty. Is it duty? It is my duty. My duty. מה נסגע איתך? 5 דקות בדיקת ציוד. אני כבר... אני כבר בא. אוקיי, I'll see you guys later, אוקיי? ביי, I gotta go. חיילים בודדים, לומדים מהר. מהבדידות.